באפריל 2022 פרסם משרד הביטחון כי הושלמה בהצלחה סדרה ארוכה של ניסויים באמצעות מערכת מגן אור של מעשה הגנת לייזר, ליירוט רקטות, טילים, פצמ"רים וכדומה. זו מערכת שבשילוב כיפת ברזל במערכות קודמות יכולה להעניק לישראל הגנה הרמטית ולשנות את המאזן לטובת ישראל אל מול איראן ושלוחיה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות וסרטון זה נסקור את הגנת הלייזר לישראל. העליונות האווירית שישראל השיגה לאחר מלחמת ששת הימים, ושוב פעם, בתחילת מלחמת לבנון הראשונה, נתנו לה יתרון מובהק נגד אויביה מסביב. לאלו היה צורך למצוא חלופה כלשהי נגד ישראל, והחלופה הזולה והקלה ביותר הייתה רקטות. במהלך שנות ה-70 וה-80, אש"ף בלבנון, ולאחריו חיזבאללה, התחמשו בכבדות באותן רקטות, כדי לפגוע בעריה הצפוניות, מה שהעניק להם מנוף לחץ חזק כנגדה, מפני שלישראל לא באמת היה מענה לירי הזה, מלבד פלישה קרקעית או מערכה אווירית. איראן ראתה את ההזדמנות לחמש את חיזבאללה בלבנון, בכמה שיותר רקטות כאלו, ולאיים על ישראל בכל פעם, שזו ניסתה להגביל את טווח הפעולה האיראני במזרח התיכון, כי על פעולה ישראלית תהיה תגובה איראנית באמצעות השלוחים שלה. בתחילת שנות האלפיים, בשיא האינתיפאדה השנייה, גם חמאס בנה את היכולת הזאת שהלכה והשתכללה לאורך השנים. תחילה הירי כוון כנגד יישובי גוש קטיף ועוטף עזה, ולאחר מכן ערים בצפון הנגב, ועם השנים אל מרכז הארץ. כמו חיזבאללה חמאס והג'יהאד האסלאמי הלכו והשתכללו ביכולות הירי אל עבר ישראל והגיעו לשיא במבצע שומר החומות במאי 2021. אז במהלך המבצע נורו בתוך 12 ימים בלבד 4,360 רקטות ופצצות מרגמה. מהן 176 נפלו בשטחים בנויים והטיסות בנמל התעופה בן גוריון הוגבלו זאת לעומת ירי של 3,970 רקטות ופצצות מרגמה בלבד על ידי חיזבאללה ב-34 ימי המלחמה של מלחמת לבנון השנייה. בשני המקרים, עבור ארגוני הטרור היה מדובר בשיא. במאבק האזורי בין ישראל לאיראן אפשר לומר שיש שבעה מנופי לחץ איראנים כנגד ישראל, כשהזירה הימית על חופש השיט הופיעה החל ממרץ 2019 והגיעה לשיא במהלך 2021. אבל מכולם, הירי הרקטי הוא האיום הגדול ביותר. איראן ייצאה את היכולת הזאת לא רק ללבנון ורצועת עזה, אלא גם לחות'ים בתימן, והירי של אלו אל עבר ערי המפרץ הפרסי. למיליציות השיעיות בעיראק, שירו על בסיסים אמריקאים, לסוריה, שם שלוחיה, ירו על מורדים סונים שנלחמו באסד, ובשנים האחרונות היא גם משכללת את מערך הכתב"מים שלה, שאמור כמובן לפגוע בישראל, משטח עיראק וסוריה. ישראל ניסתה לבנות לאורך השנים הגנה כלשהי, כשטילי החץ אמורים ליירט טילים בליסטיים שנורים לעברה, וכיפת ברזל כמובן ליירט את הרקטות. למרות היעילות המוכחת של כיפת ברזל במהלך המבצעים האחרונים, ובעיקר שומר החומות, נוצרו שתי בעיות. האחת היא העלות הגבוהה שיכולה להגיע ל-50 אלף דולר ומעלה לירוט אחד, והשנייה היא חוסר היכולת ליירט מסת ירי. שיגור בבת אחת של עשרות ומאות רקטות ופצצות מרגמה במספר כיוונים שונים נותרת ללא מענה מצד כיפת ברזל בגלל מהירות הטעינה, התבייתות המערכת על הרקטה עצמה וזמן הירוט וכך ישראל נותרת במצב חירום בלי מענה אמיתי למסת ירי על עריה והמתקנים האסטרטגיים שלה כמו תחנות כוח, אסדות גז ומתקני התפלת מים במהלך שנות ה-90, ישראל וארצות הברית היו בתהליך פיתוח משותף של מערכת בשם נאוטילוס שהייתה אמורה באמצעות קרן לייזר ליירט כל ירי בטווח של 10 עד 15 קילומטרים מהמערכת עצמה. בעלות פריסה של עד 50 מיליון דולר לאחת ועלות יירוט של כמה אלפי דולרים בודדים כל ירי אל עבר ישראל ייורד במהירות של שניות בודדות. אבל עלויות פיתוח גבוהות ואי פריצת דרך טכנולוגית באותה העת גרמו לכך שהעשור לאחר מכן אותו מיזם נזנח. גם מערכת הסקייגארד שפותחה אף היא על ידי אותה חברה אמריקאית כדי להגן על מתקנים רגישים כמו שדות תעופה או תחנות חשמל באמצעות תותח לייזר שיורק קרן לייזר כימית בעלות אלף דולר להירות הוזנחה המטרה של הסקייגארד הייתה ליירט כל ירי אפשרי, בין אם רחפן, פצצת מרגמה, רקטה או טיל ברדיוס של עד 15 קילומטרים מפריסתה, גם כן בעלות נמוכה. כמו הנאוטילוס, היא אמורה להתביית בשניות בודדות על המטרה ולהשמיד אותה. בשל העובדה שהיא מבוססת על חשמל, אין צורך בהחלפה מהירה של טילים, כמו בכיפת ברזל, מה שאומר שהיירוט הוא בלתי פוסק ובעלות נמוכה. ככה שבניגוד לכיפת ברזל, היא תוכל להמשיך ביירוט בלתי פוסק. פיתוח המערכת הוקפא ב-2007 בגלל עלויות גבוהות ואי פריצת דרך טכנולוגית, כשישראל העדיפה להשקיע בכיפת ברזל. אבל לאורך השנים, פיתוח הטכנולוגיה המשיך, ובפברואר 2020 הוכנסה לשימוש מבצעי הלהב אור, מערכת לייזר לירוט עפיפוני תבערה ורחפנים על גבול רצועת עזה. באותה עת, פורעים ערבים ערכו הפגנות קבועות על גדר הביטחון והפריחו את עפיפוני התבערה האלו כדי לשרוף שדות של יהודים ביישובי עוטף עזה. הלהב אור התבררה כמוצלחת ביותר ביירוט שלהם והפחתה משמעותית של שרפת השדות והחורשות באותם יישובים, אך עדיין לא נגד ירי כבד יותר. חודש קודם לכן, בינואר 2020, פרסם משרד הביטחון סרטון שמציג את פריצת הדרך בפיתוח הגנת הלייזר שלה מערכת שתוכל ליירט מסת ירי רקטות, רחפנים, טילים, פצצות מרגמה ועוד ולהעניק את אותה הגנה הרמטית מערכת זאת אמורה בהמשך להיות מותקנת גם על מטוסים וגם על טנקים ונגמשים כדי ליירט ירי של טילים אל עבר אותם כלים צבאיים בזמן מלחמה מתחת לפני השטח, ישראל הייתה במרוץ לפתח אותה, בדיוק כמו שאיראן הייתה במרוץ לבנות את מערך הרקטות שלה ולשכלל את כמות ואיכות הרקטות של חיזבאללה וחמאס, כשברור לה שללא האיום על ישראל, היא לא תוכל להיות מוגנת מההתקפה הישראלית בעומק שטחה נגד מתקני הגרעין שלה. בפברואר 2022, ראש הממשלה בנט הצהיר כי אותה מערכת תהיה מבצעית בתוך שנה. קודם כל בגבול רצועת עזה וחודשיים לאחר מכן משרד הביטחון פרסם הודעה וסרטון נוסף על הצלחת המערכת מגן אור ביירוט כל סוגי הירי תלול מסלול אל עבר ישראל. אותה מערכת אמורה להיפרס בתוך שנה על גבול רצועת עזה ולאחר מכן גם בחזית הצפונית כדי להגן מפני ירי מלבנון, סוריה ועיראק. הלייזר אמור ליירט כל ירי לטווח קצר כיפת ברזל לטווח בינוני ומערכות כמו החץ לירות טילים בליסטיים וטווח רחוק יחד הן תאבנה את ההגנה ההרמטית. מדובר בשינוי מהותי במאזן הכוחות האזורי נגד איראן למרות שכביכול רק איום אחד מהשבעה מתבטל מדובר באיום החמור ביותר עליה מפני שהוא מכוון נגד העורף הישראלי נגד מתקני הצבא שלה, מוסדות הממשל, תחנות הכוח, נמלי התעופה והים, התחבורה הישראלית וכדומה כמו שישראל ייצאה את כיפת ברזל, ככה היא תוכל לייצא את הגנת הלייזר, בין היתר, למדינות חצי האי ערב, מה שיעמיק את הנורמליזציה, ואולי יביא להכרה סעודית בישראל, כשסעודיה תזדקק לה ככל שהחות'ים ימשיכו לירות על עריה. איראן תאבד את מנוף הלחץ החזק ביותר שלה וישראל תוכל להעמיק את ההתקפות נגד איראן בין אם נגד בסיסים איראניים בסוריה, בסיסים איראניים בעיראק, מכליות נפט איראניות, התקפות סייבר נגד מתקני הגרעין שלה והתקפות אוויריות בשטחה כולל חופש רב יותר בכל מערכה עתידית נגד חמאס וחיזבאללה כשהיא תוכל לשוב למערכות אוויריות בעיקרן על פני תמרון קרקעי שיחסוך בחיי הישראלים מפני שבניגוד למערכה אווירית אתה יהיה מענה לירי הזה כשהגנת הלייזר, שחשוב לציין כי פיתוחה בהצטיידות בממשיכות, תשנה את מאזן הכוחות לטובת ישראל. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הגנת לייזר לישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.